אני מביא איתי, ועשיתי את זה בעבר כמנכ"ל התנועה, דרך ניהולית משתפת, כי אני מאמין שזאת הדרך הנכונה. זה כוחי, ולכן תרומתי היא גם בדרך הניהולית שאני מאמין בה. היום החלטתי לחזור לתנועה אחרי שסיימתי את העבודה בתנועה לפני שנה, מכמה סיבות. הסיבה הראשונה היא הסיבה שאני חושב שצריך להבטיח רציפות בתנועה. יותר מדי שינויים לפעמים יוצרים בעיה של המשכיות, של רציפות. אני כמנכ"ל, אני חושב שאני יכול להבטיח את הרציפות הזאת, והיא חשובה. אקח אנשים כדי לראות איך אנחנו מתחילים לחשוב התפתחות כלכלית אחרת שמתאימה לתקופה הזאת ושצעירים יכולים להתחבר אליה. אני בהחלט חושב שהתנועה הקיבוצית היום צריכה להתמודד עם שני מסלולים. במימד הפנימי, המשך היותנו חברה עם ערבות הדדית, עם ייחודיות, עם חינוך ערכי. ברמה החוצה, חלקנו כמשפיעים בחברה הישראלית, בעיקר בתחומים של חינוך, בתחומים של צדק חברתי, בתחומים של פעילויות למען אוכלוסיות חלשות יותר, ואני חושב שהדברים האלה אנחנו חייבים להמשיך בהם, לחזק אותם. רק ככה נוכל להיות תנועה שגם משפיעה, גם יוצרת חברה ייחודית אחרת. רק אז נוכל לבוא ולומר לקיבוץ מגיע דברים בגלל מה שהוא מייצג בתחום הפנימי כחברה עם מודל ערכי, הוא החוצה כחברה שתורמת לסביבה. אפשר להגיד כסיכום שהעולם שלי הולך מהתחום החינוכי דרך התחום החברתי, כי הייתי גם מזכיר קיבוץ, ובשנים האחרונות בעיקר בתחום הכלכלי.